שנהיה מאושרת. משהו זה, שיהיה מחויב. בסדר? אני אומר לך, אוקיי, בסדר. בוא נלך למגרש של המחויבים. זה כמו בקוונטים עם האטום ותת אטום. יש לנו את העולם של האטומי, יש לנו את העולם של התת אטומי. אתה רוצה עכשיו להיות, אתה רוצה, אני אומר, אני רוצה את המחויב. אתה רוצה את המחויב? אוקיי, בוא תחשוב בשכל של מחויב. כן? אתה רוצה להיכנס, אתה אומר, אני רוצה לחוות את השלמות האלוהית, אני רוצה להיות אלוהים. בסדר, אוקיי. אתה רוצה להיות ברף הזה, תשתמש בשכל, בעוצמה אלוהית. מה זאת אומרת? לדוגמה, אל תגיד שום דבר שאתה לא בטוח בו. אל תנסה לחשוב. איך שכבר חשבת על זה, אתה לא בטוח בשום דבר, ואז אתה כבר לא רוצה להיות אלוהים. אז אתה כבר אלוהים. אם אתה לא רוצה להיות אלוהים, ואין מבחינתך אלוהים, אתה לא קיים, ואתה לא יודע שום דבר, אז אתה כבר בשלמות, כאילו. כאילו, אם את הולכת לרובריקה של המוחלט, של הדברים המוחלטים, זה משחרר אותך מכל, מכל, מהכל. כאילו, זהו, נגמר, כאילו. זהו, נגמר. עכשיו. זאת אומרת, הבעיה תמיד קיימת במישור של הנפרדות. עכשיו, אם את לא במוחלט, אז את בעצם הולכת לדברים היחסיים. למה אני קורא? אני קורא לזה המוגדרים, שיש גדר. זה לא מוחלט, זה לא אינסופי, זה מוגדר. הוא לא קיים באופן מוחלט, הוא לא קיים בכל מקום, הוא קיים באופן מוגדר, באופן יחסי. פה הוא קיים, פה הוא לא קיים. עכשיו, כשאת במוגדרים, כשאת בלא מוחלטים, כשאת ביחסיים, תמיד יהיה לך חיסרון. זאת החוקיות. זהו. מה הבנת? לא חייבת לקיים את זה עכשיו, אבל בסדר. בסדר, מה כמעט בכיוון? שמהצד של האחדות אין בעיה, ומהצד של הנפרדות תמיד תהיה בעיה. סגור סופי. עכשיו, איפה הבעיה מתחילה? שבן אדם אומר, אני רוצה ראשון מוחלט, אבל הוא לא מחפש את זה בצורה מוחלטת. זאת הבעיה. זאת בדיוק הבעיה. כאילו, אתה רוצה ראשון מוחלט? יש. אתה רוצה להשיג אותו? תחפש אותו בצורה מוחלטת. לא, אני לא, אין לי כוח. אז איך תשיג אותו? אתה לא חייב להשיג אותו. אתה יכול להגיד, לא רוצה ראשון מוחלט. ואז זה גם סבבה. זה לא, לא, אני רוצה להיות מאושר בדבר מחויב. אוקיי, אתה רוצה, אתה רוצה להיות מאושר בצורה מחויבת? אל תגיד שום דבר שהוא לא נכון בצורה מחויבת. זה אומר לך לשתוק. אז אתה כבר לא רוצה את האושר בצורה מחויבת, כי אתה לא יודע מה זה אושר. הבעיה היא שאתה בן אדם מערבב, הוא אומר, תראה, אני לא מתאים לפה העולם היחסי שלנו, לא מתאים לי שיש לו חסרונות, אני רוצה להשיג משהו מוחלט, אבל אין לי כוח לחפש אותו ברצינות. אז מה אתה מצפה? כאילו, אתה רוצה, אין, כאילו, אתה דופק את עצמך בעצם. אתה רוצה את המוחלט? חפש באופן מוחלט. הוא אומר, אין לי כוח לחפש באופן מוחלט, אל תצפה לקבל באופן מוחלט. ומה שאני מציע כל הזמן, מה הטיפ שלי אומר? כל דבר שקורה לך, תשאל, זה מחויב, זה אפשרי. זה מחויב, זה אפשרי. זה באמת ככה, רק נדמה לי שזה ככה. זה אובייקטיבי או סובייקטיבי, תעשה את זה. ואז זה מזכך לך את ההבנה שזה המוחלט וזה האפשרי. ואז אתה אומר, אני עכשיו בעולם של האפשרי, אני עכשיו בעולם של המוחלט. אתה כאילו מצליח לעשות את ההפרדה. כאילו כשאתה אוכל, אתה זוכר שזה אפשרי. ואתה כאילו תמיד חווה את זה מהפרספקטיבה של מוחלט, אפשרי, מוחלט, אפשרי, מוחלט, אפשרי. באופן מוחלט, אני לא יודע כלום, באופן אפשרי, אני יודע שאני קם ושמדבר איתך. זה הכל. ואז אתה חווה אחרת את העולם שלנו. כאילו אם אתה קולט את העניין, אז כשאתה אומר אני, נגיד בלם אומר אני, מתכוון אני קיים וזהו. אבל אם אתה מבין את זה, כשאתה אומר אני, אז אתה קודם כל במוחלט, שאתה לא יודע שום דבר, אתה אפילו לא אומר אני. ואחר כך אתה אומר אני. קיים, עושה, רוצה... אז כל החוויה הזאת של הצמצום זה ממקום אחר. תמיד המוחלט מרגיע אותך ביחס לחיפוש בעולם. זאת אומרת, ואז כאילו את לא סובלת מזה שאת לא מוצאת, כי בסדר, לא ציפיתי למצוא. לא חיפשתי אפילו. מה הבנת? שכשאני בחוויה של המוחלט, אז אני לא סובלת מהסבל. במוחלט את לא כלום. אני חווה את הסבל. לא רק שאת לא סובלת מהסבל, גם לא נהנת מהאושר. המוחלט עד כלום, אין הגדרה. זה כמו שהייתה מישהי שאמרה היום שזוגיות, אהבה זוגית, נכון? אמרה שאהבה זוגית זה זיוף, כי בן אדם צריך לאהוב את המציאות בלי תנאים. אבל זה לא נכון, גם לאהוב את המציאות בלי תנאים זה גם זיוף. אתה צריך, אם אתה עדיין אוהב את המציאות, אז אתה עדיין בצמצום של אהבה בשנאה. במוחלט אין אהבה, אני גם לא אוהב את המציאות. כי אני לא מבדיל בין טוב לרע. אני אפילו לא יודע שזה אני וזה המציאות.
אלא מה? יש לנו את המוחלט, יש לנו את הצמצום של אני המציאות, ויש לנו את הצמצום של אני וזוגיות ואהבה שינה. טוב, תמשיכי. מה את לוקחת מזה? בואי ניקח, מאוד פשוט. תחזרי לשאלה הראשונה, תחזרי לשאלה הראשונה שלך, ותבדקי איך זה ענה לשאלה הראשונה. כאילו תתבונן לתוכך, ותבדקי מה שהבנתי עכשיו, האם זה מספק אותי, ואיזה שאלות נשארו לי. כאילו תמיד חוזרים לנקודת ההתחלה. מה רציתי בהתחלה? בוא נראה, יש... אני רציתי כאילו להפסיק לחוס על עצמי. אני חושבת... שכאילו רציתי שתשפוך לי אור, על איך אני אפסיק, איך אני אצא מהמלכודת הזאת שכל פעם אני מגיעה וכועסת על עצמי, ואני רוצה לברוח גם מהכעס על עצמי, ואז איך אני חוזרת שוב לאותה נקודה. מהכעס היה בעקבות החיפוש ההאהבה. מזה נכנסנו לזה. כן. אני לוקחת את זה ש... או שאני אמשיך לחפש על שלא, כאילו... מה יש לך לחפש? לא, אבל כאילו מה... אני לא יודעת מה אני מחפשת, אבל עובדה שאני באה. אני מגיעה לפגישה איתך, נכון? כנראה שאני מחפשת משהו. לא בהכרח. למה אני פה? מה אני מחפש? זה לא בהכרח מחפש. תגיד שאתה אוכל, אתה הולך לראות טלוויזיה, מה אתה מחפש? לא, אני הולך לראות טלוויזיה, מה אתה מחפש? אתה מחפש. כאילו, אם נגיד לא היית באה לפה, סית עושה משהו אחר, נכון? אז למה את עושה אותו? כי גם מחפשת. מה ההבדל בעצם? אין הבדל, את בחרת, אני... אבל גם שאני מקטללת בראש... לא, אבל את בחרת בראש, אני בשעה 8, במקום לראות את הערוץ 2, אני רוצה לראות ערוץ 3. זה לא, במקום לשבת בים, אני רוצה לשבת פה, לשמוע דיבורים. זהו. זה כל הסיפור, זה לא אני מחפשת משהו, כאילו זה לא מחויב. יש כאלה אומרים, מה, אם הבנת למה הגעת? למה אני הגעתי? למה אלוהים נמצא פה אם יש לו הכל? למה הוא ברת העולם אם יש לו הכל? גם יש לו הכל וגם ברת העולם, לא סותר. מה את מבינה? שזה לא מחויב שאני מחפשת, אני כאן ו... כי בא לך להיות כאן עכשיו. Okay. כי זה יותר מעניין אותך מאשר לשמוע, נגיד, שירים בטורקית. נגיד, אומרים לך, מה את רוצה, שירים בטורקית או בעברית? זאת אומרת, בעברית. למה? מה, את מחפשת? שמעי בטורקית. לא, כי זה מה שבא לי, כאילו, זה לא... תראי, אם יהיה בטורקית, אז יהיה בטורקית. אז בעצם בכלל לא בטוח שאני מחפשת... אני לא חושב שאת... אני חושב שאת יכולה להמשיך את החיים כרגיל, אבל לא מתוך מקום של מחפשת, זאת אומרת. לא, אני מתכוונת שכמו שאמרת, את כאן, וזה לא הוכחה שאת מחפשת, אז באופן כללי, שוב לא מוכיח שאת מחפשת. כן, גם אני לא חושב. אבל איפה זה בא לידי ביטוי החיפוש? אם בדוגמה את מחפשת זוגיות, נגיד, את מחפשת את הזוגיות האלטימטיבית, זה מה שאת מחפשת היא הרוחנית. זאת אומרת, החיפוש של הדברים המוחלטים הוא מבטא את חיפוש ההערה. אם את אומרת, אם את כאילו, אם את נגיד יושבת עם עצמך באיזה עבודה כדאי לי לעבוד, ואם את באמת, ואת אומרת, איפה יהיה לי יותר טוב, פה או פה, ואם את באמת מצפה למצוא את המקום המושלם, זה אומר שאת עדיין מחפשת הערה רוחנית. אבל איך עושים? רגע, זה, מה את כאילו, בינם יכול להגיד, טוב, אני לא מחפש יותר הערה רוחנית, אבל בתוכו... ודאי מחפש את הראש שלו. הוא מחפש להגיע למקום של האין סבל, שאני תמיד יהיה מושר, שזה תמיד יעניין אותי, של המוחלט, של הרק. אני רוצה רק משהו מסוים. זה אומר שהוא עדיין מחפש את המוחלט. ולא, כאילו, אני יכול להגיד, אז טוב, אני לא אחפש יותר. גילה, את יכולה להגיד, אני יותר לא אבוא למפגשים. אני אחזור, לא מעניין אותי, לא מעניין. אבל אז, מה את עושה? את אומרת, עכשיו אני חייבת לעשות איזה פרויקט זה אומר שאת עדיין מחפשת את אלוהים. ולא, אלא אם כן את אומרת, לא, אכפה אני עושה פרויקט ולנת מראש יהיה פה מלא חסרונות, ובכל זאת אני עושה אותו, ואני גם לא צריכה אותו בכלל, אני גם לא צריכה אותו. כאילו, את במקום של המוחלט, שבו את לא רוצה, לא רוצה, לא צריך שום דבר. ומתוך זה את אומרת, אני עושה, לא עושה, כן עושה, רוצה, לא רוצה זה. ואז את גם יכולה להגיד, בא לי להתעניין בזה, כמו שאני מתעניין בזה. כאילו, זה בא לי. בא לי. כן, למה אלוהים ברא את העולם? אז אפשר להגיד, בא לו, כך הוא רצה. אפשר להגיד, דפקו אותו, הוא גרמו לו לרצות. יש את שני הצדדים. אז מה, אז מה התחלה עכשיו? מה את מבינה לעצמך? מה, כאילו, איזה שאלות נשארו לך? למרות שבעיקרון, תראי, בלי בתכלס, את כאילו צריכה לעכל את המידע. כן, אני צריך להקשיב לדעת. זה, נראה, ואז כאילו לראות טוב, ומה עכשיו? אבל בכל זאת, אבל נניח שעיקלת את המידע, ומה שעיקלת קצת, מה עכשיו? זאת אומרת, איזה שאלה נשארה לך?
כאילו, בוא נשאל אחרת, האם כרגע את לא מחפשת יותר שום דבר באופן מוחלט? לא. כאילו, תוצאת מהדלת, מישהו מתעלל בך, זאת אומרת, טוב, בכל מקרה, כאילו, יהיה לי רע. למה אני לא צריכה להילחץ מזה? אתה מבינה? נגיד שאתה מצאת מהדלת, ואז פתאום קורה לך איזה משהו רע. ואז את אומרת, איך אני אשתחרר מהסבל? זה אומר, מחפשת את המוחלט. כן. עדיין, הבנת? נכון? זאת אומרת, התבוננו לתוכך, כרגע עדיין יש דברים שאת מחפשת את המוחלט. כן, בחיים? כן. כן. יפה, זה אומר שלא הבנת מה שדיברנו פה. לא הבנת מספיק. כן. אז בואי ניקח משהו. במה לדוגמה אני מחפש את המוחלט? בקטע של הזוגיות, אני תקועה עם המון זמן. אבל שימי לב שאת עדיין עונה לי מההרגלים. כאילו, השאלה היא האם כרגע... נכון. האם כרגע את עדיין רוצה את הזוגיות האולטימטיבית, המוחלטת, כאילו, את מבינה? עכשיו, אני חושב שזה בסדר שבן אדם יצפה לזוגיות אולטימטיבית זה, אבל תמיד תזכור שבטופ לבל זה יהיה עד סוף פחות אחד. אתה אף פעם לא תהיה עד הסוף. כאילו, אין דבר כזה במציאות. וגם תזכור שיש את כל הצורות. יכול להיות שגם תקבל את הצורה הכי הפוכה. כל יכול להיות. איך עושים בחירה? במצב כזה שכל אפשרויות קיימות, ואתה מבין שכל אותו דבר, איך אתה נכנס לאחת האופציות, כאילו, בואי עכשיו נתנתח את השאלה, זה תמיד שואלים, עד כאן הבנו, את רוצה לשאול משהו על זה? אני מקודם כבר לא רציתי שואלה, איפה אני כן מחפשת בטירוף, אתה מחפשת, כי אתה אמרת קודם כל נגדיר אם אתה מחפש או לא מחפש. אני מחפשת הערה, מה שמכנה הערה, את ההרגשה הזו שאני מוכן, מחפשת בטירוף, מוכנה לעשות הכל, את ההרגשה הזו שאני אוכל את האבטיח. את מוכנה אפילו להפסיק לחפש. מוכנה להפסיק לחפש. אם תפסיק לחפש, תקבלי את זה. סתם, אני יכולה להגיד, אני יכולה לעשות הכל אם אני יודעת איך. זה מה שאני אמרתי כאילו... סדר, סדר, תמשיכי. שאני מחפשת, איך לעשות את זה? בוא נדבר על זה שנייה. שכשאני אוכל, שאפילו כשאני אוכל כבר בטח זוגיות, אבל כשאני אוכל את האבטיח... שאני ארגיש... או אפילו שידפקו לך מכות על הראש. כאילו, הכל את אותו דבר. זה לאו דווקא יכול להיות לך הכל. כאילו, אין סופי, דפקו לי זה, אני לא רוצה שום דבר. ככה טוב לי. אז אני אסביר לך. אני רגע רוצה להסביר לך משהו. השאלה, איך אני מקבלת החלטה, היא עוד פעם מתוך מקום של חיפוש מוחלט. כי מה בערך את מקבלת? תבדקי, מה את רוצה? תעשי, זרקי קוביה, תחליטי. לא, אני לא רוצה, אני רוצה תשובה מוחלטת. אז את עוד פעם מחפשת את המוחלטת, את הבנת? מה הבנת? שכאילו אני כאילו שואלת את השאלה הזאת מהמקום שכל האופציות שוות. נכון. אבל השאלה הזאת בכל זאת מניחה ש... השאלה הזאת שאומרת איך אני עכשיו בוחרת היא מתוך המקום שעדיין חושב שיש בחירה יותר טובה מבחירה אחרת. כן. כי אם באמת הייתי מאמינה שהכל שווה, אז מה זה משנה? כן, תזרקי קוביה, תעשי את נדין או מה שיצא, תבחרי, מה אכפת לך? אלוהים משחק בקוביות? כן, אני משחק. אני מבינה שאתה המושג הזה, נכון? כן, את המושג, האם אלוהים משחק בקוביות? כן, משחק בקוביות. מה הבעיה? כך רוצה. אבל תשאל מי ברא את החוקיות של הקוביות, ומי החליט על איזה צד הקוביה תיפול. ואם הוא אלוהים, טוב, ומי החליט איך הקוביה תיפול? עכשיו, בואי נענה לך. תסתכלי, אני טוען שזה הכל בסופו של דבר עניין של הבנה. את שואלת שאלה, את. למה כשאני אוכלת אבטיח, עדיין חסר לי דברים נוספים? למה זה לא מספק אותי ואומר, טוב, אכלתי אבטיח, עכשיו אפשר למות. זהו. אילו, בקטע של, זהו, עד כאן, אני סיימתי, לא צריך, מבחינתי מה שאתם רוצים, תעשו טוב לי. שואלת השאלה הזאת, נכון? אז קודם התחלתי להסביר, כי זה בתלוי בכך שאת חושבת שיש חסרונות במציאות. אם את תשבי עם עצמך ותגידי לעצמך, אני חייבת למצוא את המשמעות של המציאות, זה יביא אותך להבנה את המשמעות המוחלטת של המציאות. מה זה אומר המוחלטת? שכל תשובה שתמצאי, שואלי את עצמך, ומה המשמעות של זה? מה המשמעות של זה? אם תעשי את זה, את תגיעי להבנה שאין משמעות מוחלטת. או במילים אחרות, תגיעי להבנה שהמשמעות המוחלטת היא אין. להבין שאין משמעות מוחלטת, זה אומר להבין שהמשמעות המוחלטת היא אין. הלא מוגדר, הכלום. ואם תביני את זה, אז לא תחפשי את זה יותר.
ואז את גם תוכלי להגיד אני מחפשת משמעות, אבל זה כבר לא יהיה משמעות מוחלטת. מבחינתך את תמיד נמצאת במצב שאת לא מחפשת שום דבר באופן מוחלט. אם לא היה לשום דבר משמעות בעינייך בחיים, אז לא היה לך שום חיסרון, נכון? נכון? נכון. זאת אומרת, שלמה רע לך בחיים? חסרון או... כי יש משמעות. בסדר, אז בוא אני אתן לך דו, איפה שאני יכולה לשאול שאלה? כן. אז אם ככה, אז אני רוצה לחיות, אני נותן דוגמה קיצונית מאוד. היא לא מספיק קיצונית, יש יותר. אני רוצה זוגיות, אז אני יכולה לעשות זוגיות עם כלב, אני יכולה לעשות עם בן אדם, את אומרת משמעות. אבל למה את רוצה מלכתחילה? כי את מחפשת משמעות. מה את באה לומר בזה בכלל? מה באת לומר בזה? כאילו, יש בכל זאת איזושהי... אני לא אמרתי שאין. אמרתי שיש משמעות יחסית. לא אמרתי שאין שום משמעות. אמרתי אין שום משמעות מוחלטת. השאלה נשאלת היא, זה אם אין שום משמעות מוחלטת, איך יש משמעות יחסית? כאילו, אם בסופו של דבר שום דבר לא משנה, למה אני חושבת שזה משנה וזה לא משנה? זאת שאלת השאלות. זה כאילו, אם הכל אחד, איך יש שניים? נכון? יש שאלה כזאת. אבל גם יש אחד וגם יש שניים בכל זאת. את אומרת, אם באמת אין שום משמעות לשום דבר, אז למה אני מפחדת להכניס את היד לאש? איך, מאיפה זה בא לי? אם את אומרת שאין משמעות, אז איך נוצר לי המחשבה של זה טוב, זה רע? זה יש משמעות, זה אין משמעות. כאילו, איך זה בא? כאילו, אם הכל אחד, איך מאחדות פשוטה נהיה נפרדות? איך נוצר? הנה נוצר. עכשיו, מהצד, עכשיו, מה התשובה לשאלה הזאת? איך זה יכול להיות ברמה הפילוסופית? איך זה יכול להיות? אז מהצד של כל אחד, אין שאלה איך זה יכול להיות. אין שאלה בכלל. השאלה עצמה נובעת מזה שאת מניחה הנחה. את מניחה הנחה שיש הבדל בין משהו למשהו, ואז את שואלת שאלה. עכשיו, מהצד שאת אומרת, את רוצה תשובה מוחלטת? מה את יודעת באופן מוחלט? שום דבר. אז אין שאלה. את אומרת, לא, אני לא רוצה... את אומרת, טוב, אבל אני כן יודעת משהו, את כן יודעת משהו, אבל זה לא באופן מוחלט, נכון? לא תקבלי תשובה מוחלטת. אין תשובה מוחלטת לשאלה, איך זה יכול להיות? אבל אם את תחפשי תשובה מוחלטת, גם לא תהיה לך שאלה. אם, את הבנת מה אני מסביר? כאילו, את חיית החיים בסופו של דבר, גם מתוך אין שאלה, וגם מתוך אני לא מבינה. גם אין לי שמץ של מושג איך יכול להיות שאני פה, וגם אין לי שאלה למה אני פה. אין שום הסבר הגיוני למה אני פה עכשיו, אין הסבר. אין הסבר לשאלה הזאת, אין תשובה. אגיד, אני עכשיו מדבר איתך, אם תנסי לחקור את זה, אין הסבר למה אני מדבר איתך. למה? מאיזה סיבה? מה יכול לגרום לי לדבר איתך? מה? בכל זאת אתה... רגע, שנייה עכשיו. לי אין תשובה לשאלה הזאת. אין לי תשובה למה אני מדבר איתך. למה? מה? כל תשובה שתהיה, ולמה זה ככה? למה זה ככה? למה? מי החליט? אולי לא. אין תשובה. אני מדבר איתך ולא איתה. יכול להיות אני מדבר איתה עכשיו. כאילו אין איזה... למה כי ככה? רגע, ולמה זה ככה? אין איזה בסוף, והנה, זה הסיבה. אין. ולמה זה ככה? אמינה?